השאלה היא מה הנקודה או הטעם המיוחד הספציפי שאם לאדם יהיה אותו... מהו תבלין הקסם? מהו תבלין הקסם? ש? שאם לאדם יהיה אותו... שבכל דבר אם נשים לך אותו יהיה לך טוב. מה גורם לכך שדבר יהיה רע? ובוא נעשה על הפוך. מה גורם לכך שדבר יהיה רע? שהוא לא כרצונך. מה גורם לכך שדבר יהיה טוב? שהוא כרצונך. זאת אומרת, כל דבר בעולם, אם יגרום לו כרצונך, הוא יגרום לך להרגיש טוב. עכשיו, שנייה, זה הכללי. עכשיו, נגיד שבן אדם רואה, נגיד, סרט מתח, לדוגמה. יש סצנה אחת שהוא עושה לו יותר טוב, וסצנה אחרת שהוא עושה לו פחות טוב. למה? מה השכל שיש שם? העניין פשוט. בכל תהליך ותהליך בעולם יש שכל כלשהו. יש תהליך. לדוגמה, מה שאמרנו, שריר מתוח, לא מתוח. כל דבר יש בו שכל מסוים. עכשיו, השאלה היא מה השכל משקף עבורך. בסופו של דבר, אם תתבונן בכל דבר עד הסוף, אתה תראה שאתה אלוהים והכל כרצונך. והכל יגרום לך להרגיש טוב. עכשיו, כשבן אדם רואה משהו מסוים, אני אתן לך דוגמה. נגיד בן אדם מסתכל על הקיר, זה משעמם אותו. הוא אומר, אני לא אלוהים, אין לי פה התחדשות. לאלוהים יש התחדשות, לי אין התחדשות. אז מה הוא אומר? אגב, זה שאני אלוהים אין שום התחדשות. אז הוא אומר, בוא נלך לטלוויזיה, בוא נהיה בהתחדשות. אבל אז הוא יושב רואה טלוויזיה, הוא אומר, כן, אז עזוב, אבל אלוהים יכול לנוח, למה אני צריך להתאמץ? הוא אומר, אז בוא נלך להסתכל על הקיר, נפל בשמיים, לא להתאמץ. אצל אלוהים יש את כל ההיבטים בעיקרון, יש לו גם את זה וגם את הפוך, הוא גם מתאמץ וגם לא מתאמץ, הוא גם רוצה תכלית, גם לא רוצה להחליט, מה שאתם רוצים, יש את כל האופציות. עכשיו, האדם, כשהוא רואה סצנה, כשהוא קונה בגד, כשהוא מדפדף, לא משנה, כל דבר שהוא עושה, השכל שיש שם, בתת מודע שלו, עובר תהליכים. יש מלא תהליכים שמתרחשים בתוכך. כשבן אדם מסתכל, נגיד, על 10 פלאפונים, ואומר, זה יותר יפה לי, כי בראש, בואו נגיד נדבר על התמונה לדוגמה, נגיד תמונה. למה היא עומדת כך אוהבים, והיא עומדת כך לא אוהבים? או להפך, יש מישהו שאוהב יותר שעומד, נגיד, תראה, זה יופי, זה לא סתם ישר. בוא נדבר שנייה אחת על התמונה. רגע, אבל לפני שנדבר על התמונה, בוא נסביר לכם את השכל שבדבר. ראינו שכל צורה משקפת לך משהו אסוציאטיבית. נכון. אחד, וגם כל דבר גם משקף לך את הכל. זאת אומרת, אחד יכול לראות את ההתגלמות של האלוהים בזה שזה ישר, ובו זמנית לראות את ההתגלמות של האבד בזה שזה ישר, והפוך. אם זה עומד עקום, אחד יכול לחוות את זה כאלוהים, ואותו אחד יכול לחוות את זה גם כאבד בפרספקטיבה מסוימת. אבל שאלה, מה קופץ לך יותר בראש באותו רגע? אם לדוגמה כשזה עקום, זה אומר לך חוסר יציבות, ואתה אומר, לא, אבל אלוהים הוא יציב. אני רוצה יציבות. אז אני לא אוהב את זה שזה עקום. השאלה שלי היא אבל אם אתה אומר, לא, חכה. אבל אם אתה אומר, לא, אבל אלוהים זה כל האפשרויות. זה לא רק יציבות, זה לא רק אחיד. אני רוצה משהו דינמי, רוצה משהו לא מקובע. אז הוא אומר, בוא נתלה את זה בצורה עקומה. יש מלא נגיד דברים. זאת אומרת, בוא נשים את זה ככה. יש, יש הכל. זאת אומרת, השכל מריץ לך מלא דברים חישובים ואומר לך, רגע, זה את האלוהים, אתה לא אלוהים, והכל רץ לך בתת מודע. ככל שאתה יותר חובש את האלוהים, ככה יותר טוב לך, וזה התבלין. התבלין הוא הידיעה. רבי נחמן אומר, כל החסרונות הם בדעת, שיש משהו שאתה לא יודע אותו. ואפילו בנים, פרנסה, ממון, מה שאתה רוצה. אם אתה יודע שאתה אלוהים, אז אתה רוצה התבלין. לדעת שאתה אלוהים, כן, משהו כזה, משהו כזה. טוב לך. אבל לדעת את זה, אבל לדעת את זה, לדעת, לא להאמין, לא לחשוב, לא לרצות לחשוב, לא לרצות להאמין, לדעת, עכשיו מה שאתה יודע, שאתה לא יודע, ואיך אתה יכול לדעת, על ידי בירור האמת, אני טוען שאם תברר מספיק פעמים את האמת, יש בספר איך, תשאל, אתה יודע את כל התהליך, אם תעשה את זה, בסוף אתה תדע שאתה אלוהים, אם תדע שלם, אז תמיד טוב לך, הבנו? השאלה היא, כמה הידיעה שאתה אלוהים משתקפת אליך דרך כל דבר ודבר? זאת השאלה. בן אדם אחד, נגיד שהוא רואה סרט אקשן, נגיד זה טוב ללמה, כי הוא מזדהה עם הגיבור. הוא אומר, אז אני אלוהים, תראה איזה גיבור, אני ניצח מותרה. אני, יש צדק, יש אמת, לא יודע מה משתקף. ויש אחד אומר, לא, עזוב, זה עושה לי רע, זה אלימות. אצל אלוהים יש שלום, אני לא רוצה אלימות. הייתי מקומר, אצל אלוהים יש שלום. ואני חווה אלימות, כי הוא חווה שמפעילים את האלימות עליו. אני אפשר, האם הנציב? נכון, נכון, כי הוא חווה שהאלימות מופעלת עליו. הוא חווה שהוא לא אלוהים, אז הוא אומר, אני לא רוצה. אני אין מה השכל שאני אפשר, האם הנציב? השכל אומר שאתה תמתין. השכל אומר שאתה תכף תשאל ותקבל תשובה. אבל השאלה היא כמה משתקף. עכשיו הוא שואל שאלה מעניינת. למה יש בן אדם שואב שהרעים מנצחים? תשובה,
כי נמאס לך מהכיבון המחשבתי שאומר אלה טובים אלה רעים. בוא נעשה הפוך. טוב. כי העבד אומר אלה טובים אלה רעים. אתה אומר, לא, למה אתה נאחז? זה הפוך. אני חושב שלא רואה את זה יפה. אני חושב שלפעמים במעלה שלך משתקף דפי. זה להוציא את הכיבון כאילו. עכשיו, רגע, חכו. עכשיו, אם זה יפה לך, תראה לעצמך מה היה קורה. אם היה לך את השכל שמבין, שהיה לך את זה כל היום, את המחשבות האלה. כן. אבל אם אתה רוצה שכל כזה, יש לך לקרוא. זה שיעורי בית. באמת השאלה היא, למה אני לא קורא את זה נונסטופ? למה יש לי... איך פותרים את הבעיה הזאת? אז בוא נסכם. אז רבי נחמן אמר ככה. איך אומרת הבעיה שיש לי פה? אז אני עונה לך. רבי נחמן אמר, הוא אמר שיש משהו שהוא לא יודע. רבי נחמן אמר, אני לא יודע מה צריך לקרות לפני שהשמרים שבמוח של האדם שירגעו. כי יש אצל האדם במוח, הוא אמר שמרים, כאילו משהו כמובן, רץ, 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 כאילו משהו שמחרפן אותך. ואז הוא אמר, אני לא יודע מה בן אדם צריך לעשות לפני שהשמרים של במוח שלו יירגעו, עד שלא יהיה אצלו הבדל בין הקבר לחיים, למוות, לעולם הזה, למה לא אכפת לו שום דבר, כל אחד. הוא אומר, למה הוא לא יודע? כי יכול להיות שתי אפשרויות. או שזה תלוי בזה שיתאמץ הרבה, או שזה תלוי בזה שאלוהים ירחם עליך. אבל הוא אומר, כנראה שצריך גם וגם. הבנת? אתה גם צריך להתאמץ וגם שאלוהים ירחם עליך. ומהצד שלך אתה צריך לעשות את שלך, אתה צריך להתאמץ. אבל למה אתה צריך להתאמץ? כי אתה רחוק מאלוהים. אם היית חושב שאתה קרוב, אתה צריך להתאמץ. ואתה לא באמת צריך להתאמץ, אתה צריך להבין שאתה לא צריך להתאמץ. כן, אבל אתה לא... בשביל להבין את זה, אני צריך להתאמץ. כל עוד אתה חושב שאתה מתאמץ. כן, אלה? אתה צריך להתאמץ, להבין לא להתאמץ. אבל כל... בתכלס, בפשיטות, בסוף התהליך, אתה בסך הכל צריך להבין את עצמך. להבין, הבנה. למה זה טוב לי? למה זה רע לי? איך אני לוקח את הטוב הזה? נהנה ממנו שם. איך הרע הזה? איך אני משחק? ואיך אתה יכול להבין את זה? לזה שאתה שואל למה זה טוב לי? למה זה רע? למה אתה שואל את זה? אז אתה מבין מה קורה בתוכך. ושאתה מבין מה קורה בתוכך מספיק עמוק, אתה רואה שאתה אלוהים ושאתה רוצה את הכל. לא מסוגל לעשות את זה. אם אתה רוצה את הכל את זה, אתה רואה בפעמים ולעשות את זה. מאוד, כי... לא רוצה מספיק, אבל גם מאוד רוצה. זה כזה... זה לא מסובך. שב, תראה סרט. מה, אתה לא רוצה לעשות את זה, ומה אתה כן רוצה לעשות? משהו אחר. דרך סרט לעשות... דרך כל דבר. שב, תעשה כל מה שאתה רוצה. רק תנסה להתבונן. למה את זה אני אוהב? למה את זה אני לא אוהב? למה את זה אני רוצה? למה את זה אני לא רוצה? עד שבסוף תראה שאתה אלוהים עושה את הכל. אתה אמרת, דיברת על הסיבה שקופצת. השאלה, שתי שאלות שאלו. זה למה דווקא זה קופץ? תשובה, יש שיקום שבו קופץ זה, שיקום שבו קופץ זה. ראית את התשובה? אתה מתחזר לאותה תשובה. ראית. אתה מבין את התשובה? זאת התשובה. כן, אני לא יודע שיש שיקום שקופץ פה, אבל למה? מה למה? למה פה הוא קופץ ככה? זה לא, לא, מה זה פה? אבל יש גם את השני. אז מה, לא מבין. פה הוא גם ככה וגם כל הצורות. השאלה שלך מבוססת על הפרדה, בין ככה ללא ככה. נכון, אני יודע. ואין איזה תשובה, כי כל תשובה שאני אתן לך, ולמה זה ככה? למה זה ככה? אז אולי אין סיבה. עכשיו, למה אין סיבה זה לא תשובה? כי תמיד יש סיבה. כי אז אתה יכול לשאול, אבל למה אין סיבה? למה לא יש סיבה? גם אין סיבה זה צורה. אין סיבה, יש סיבה. על פי ספר של יקומים מקבילים, אין שאלה. אם תגיד שאין סיבה, אני אשאל לך, ולמה זה צורת אין סיבה? למה זה לא צורת יש סיבה? אני רוצה לדבר על הנושא. שנייה, רגע, את הנושא הזה הבנו?